תודה. אני כשכתבתי את ההרצאה, אני פתחתי בדחילו ורחימו, מחשב שאני שמעתי כל כך הרבה דוברים שהעירו, הציינו את העובדה שהרב סולובייצ'יק לא התייחס להיסטוריה, לפחות בצורה חיובית או חיונית. אני די מרגיש קצת יותר בדחילו ורחימו. בכל זאת ננסה, נתקדם. בדחילו ורחימו אני גיבשתי את דבריי היום, במיוחד לאור העובדה שלכאורה, או פריימה פאקיה, כפי שהרב נהג לומר, כמעט ואין בין משנת הרב זצ"ל לבין ההיסטוריה ולא כלום. כידוע, הרב הקדיש מאמצים כבירים לרומם את היהדות, ובמיוחד את ההלכה, מעל לתמורות הזמן והמקום. כפי שהוא קבע בנחרצות בהרצאה המפורסמת בכנס מוסמכי ישיבת רבנו יצחק אלחנן ב-1975, ופה אני מתרגם, אי אתה יכול לערוך להלכה היסטוריזציה, ואי אתה יכול לערוך לה פסיכולוגיזציה. כאן אני גם רוצה להעיר, הנאום המאוד פולמוסי הזה של הרב, שמסתובב בצורת קלטות ותרגומים בנאמר מגזרים שונים של הציבור הדתי היום, היא דוגמה בולטת ומובהקת של שימוש ציני בקידום התפיסה הרוויזיוניסטית של הרב סולובייצ'יק, מכיוון שמי שמכיר את החומר יודע שהגורמים שמפיצים אותו בארץ פשוט מנסים להוכיח מכאן שהרב סולובייצ'יק לא האמין בלימודי חול ולא בהשכלה כללית. אז רק הערה כדרך אגב. זאת ועוד, סקירת כתביו משאירה את הרושם שההיסטוריה כשלעצמה לא תפסה אצלו מקום חשוב. נראה שכמו הרמב״ם בזמנו, ההיסטוריה כשלעצמה היא בקושי רלוונטית לעולמו הדתי, וקל וחומר בן בנו של קל וחומר לעולמו ההלכתי. אולם, יש בעיון מעמיק יותר בכתביו כדי לשנות את הרושם הזה בצורה משמעותית. הערכה מחודשת זו מחייבת שנביא בחשבון חומר שטרם מצא את מקומו הנאות בחקר משנת הרב. אין הכוונה בלבד לסדרת הספרים שראתה אור בשנים האחרונות, המייצגת מהדורות מתוקנות של כתבים שסתובבו בצורות קלטות, אותם נילים, רשימות, בעלי רמות, איכות, שונות ומשונות. בנוסף לאלה יש צורך לדעתי מיוחד, דחוף וחיוני, להכניס באופן שיטתי ומשמעותי לשיח המחקרי וההגותי של פועלו של הרב את כתביו ותורותיו ההלכתיים. אלה כוללים חיבורים שהוא בעצמו פרסם, שפורסמו תחת בקרתו, או בחוגים מוסמכים, אבל אפילו לולא למסטפינה הייתי אומר שצריך להכניס גם קלטות של שיעורים בהלכה, אגדה, שבלאו הכי מופצות ברבים בציבור ובאינטרנט, וגם ברשימות תלמידיו. אומנם, הלוואי שהיה לנו יותר חומר, אבל בינתיים צריך להשתמש במה שיש, עם כל הזהירות המחקרית המתבקשת. בכל מקרה, יש לפחות שתי סיבות להכניס יצירתו הלכתית לשיח המחקרי במשנת הרב, ובמיוחד במשנתו הפילוסופית. העובדה שבחייו, ואף לאחר מותו, פורסמו יותר מכתביו הפילוסופיים מאשר ההלכתיים, גרמה לחוסר איזון, ואני חושב חוסר איזון מאוד מאוד מצער, בערכת הרב ופועלו. הראה כאן מה שהראה לרמב״ם בחוגים מסוימים וביתר קיצוניות, כי בלאו הכי הרמב״ם בכל זאת השאיר אחריו את המשנה תורה, עובדה מוגמרת שעמדה שם במרכז העניין. אצל הרב הדבר איננו כך, הוא לא השאיר חיבור למופת כזה, וכך שעל דמות המלמד התלמודי, כשהוא תמיד הגדיר את עצמו, מצלה דמות הפילוסוף והוגה הדעות. אין לי ספק שהתפתחות בלתי מאוזנת זו הייתה למורת רוחו. אולם מעל ומעבר לזה, אי אפשר להתחיל ללמוד את מלוא שיעור קומתו של הרב סולובייצ'יק עד שלא נביא בחשבון את יצאות התלמודית שהיוותה רוב מניין ורוב בניין של פוריותו האינטלקטואלית. צורך זה מחובר כסמלה, אם רק משום
שטענתו המרכזית של הרב הייתה שאת הפילוסופיה של היהדות ניתן להוציא רק מתוך ההלכה. וכאן, שכפי שכבר ציין פרופסור רוזנק, בעצם משתלב גם הנושא של תורת אימך, שאני עוד אתייחס אליו. אבל אתן לכם דוגמה דווקא שנודעה לי לאחרונה. לפני כחצי שנה, בסדרת ספרים מטעם קרן תורת הרב, או תורס הרב, כפי שזה מופיע באנגלית, בעריכתו של הרב זיגלר, הופיע ספר בשם Worship of the Heart, Essays on Jewish Prayer. הרב שם מקדיש, יש שני פרקים על קריאת שמה, והדינמיקה הפנימית הרגשית בעצם הכוחה בקריאת שמה השחרית והערבית. ולך תדע, באותו זמן, בספר שהוציא לאור מורי פרופסור חיים סולובייצ'יק, אגרות הגריד, הכולל התכתבות בין הרב לבין אביו, האגון משה לוי סולובייצ'יק זצ"ל, יש ערך, זה מתייחס רגע, לפרק שני בהלכות קריאת שמע הלכה ג', מערך הלכתי פלפולי בריסקאי פשוט, ממש בריסקאות מהמניין, שעולה בקנה אחד עם מה שכתב בהקשר הפילוסופי. עד שאנחנו לא נצליב את השניים האלה ועוד רבים ורבים ורבים כמוהו, אנחנו לא נדע, לא נוכל לעמוד על טיבו של הרב, על צורת הפקת הדברים שהוא ביצע וכו'. הדבר הזה, הכנסת החומר ההלכתי, הוא עוד יותר חיוני בכל אשר קשור לנושאים כגון שלי. שאלת התודעה ההיסטורית וידע ההיסטורי. עובדה היא שהרב התייחס לנושאים אלה, והוא אכן, כפי שנראה, כן התייחס להם. ולדומיהם, לרוב בשיעורים בעלי אופי הלכתי יותר, או לפחות טקסטואלי. כפי שנראה מיד, הסיבה לכך היא שההזדקקות של הרב לנושאים אלה קשורה לפיתוח החוויה הרוחנית, הקיום שבלב. נקודת המוצא שלנו תהיה תודעה היסטורית לפני שנגיע לחומר היסטורי פרופר. כידוע, הרב הרבה להדגיש את החובה לפתח את הממד החווייתי של מצוות שונות. דוגמה בולטת שלה הקדיש תשומת לב מיוחדת היא מצוות סיפור יציאת מצרים בליל הסדר. במרכז הדיון, כמו תמיד, עמדו דברי הרמב״ם בראש פרק שביעי, פרק זין, מלכות חמץ ומצה, ואני מצטט. מצוות עשה של תורה לספר בניסים ונפלאות שנעשו לאבותינו במצרים בליל 15 בניסן שנאמר זכור את היום הזה אשר יצאתם ממצרים כמו שנאמר זכור את יום השבת. הרב תהה על הקשר שבין החובה לספר בניסים ונפלאות שנעשו לאבותינו במצרים המבוססת על הפסוק זכור את היום הזה אשר יצאתם ממצרים לבין המצווה של זכור המתקיימת בשבת. את הקשר הוא מצא בטיבו של מעשה הסיפור ובעובדה ששתי המצוות מנוסחות כשמות פעולה ולא כציוויים. הוא התאים שיש בסיפור, קודם כל הוא התאים שבסיפור יש הרבה יותר מדקלומו של נרטיב. יש בו מרכיב חווייתי שאפשר להעמיד בחשיבותו. המספר איננו מוסר מידע בלבד, הוא משתתף באירוע שעליו הוא מדבר. זאת ועוד, וכאן בעקבות פירושי רש"י ורמב"ן לתורה, הדגיש הרב שבצורת הפועל זכור, שצורת הפועל זכור פירושה זכירה מתמשכת. הוא הסיק שאסור ליהודי להסיח דעתו לרגע מיציאת מצרים. יוצא, וזאת הנקודה העיקרית, שבמעשה הסיפור של יציאת מצרים, ניתצים גבולות המקום והזמן המבדילים בינו לבין אותו אירוע מכונן. למשל, וכך הוא כותב בשיעורים לזכר אבא מרי, סליחה, אגב, יזכרו לטובה אותם שני חוקרים שבכלל פנו באופן מחקרי לשיעורים האלה, והכוונה קודם כל לפרופסור יעקב בליטשטיין שכתב מחקר חלוצי בנושא הלכות אבלות, ולראש הכנס הדוקטור רוזנק. הרב כותב ככה, זה חלק ב' עמודים קנ"ג קנ"ד עם דילוגים. מצוות זכור את היום הזה אשר יצאתם ממצרים, מחייבת שלא יסיח אדם דעתו מיציאת מצרים.
שיהי כולו שקוע במאור הזה. וכפי שהמשנה קבעה כי חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים, והרמב״ם בצטטו את דברי המשנה אף הוסיף כאילו הוא בעצמו יצא, והרב כאן מבליט את המילה אתה משעבוד מצרים. כולו מופעם, כולו רוטט וקורן אור. מי אמר שהוא היה גם משורר? זכור אינו בא להזכיר לנו שלא נשכח או שלא נעלים דעתנו. מצווה זו טובעת מן האדם הרבה יותר. הרגשת העבדות והחירות, הרגשה כפי שהגיש הרמב״ם, כאילו הוא בעצמו זה אתה היה שם, וכאילו הוא חי עכשיו את המאורעות עליהם הוא מספר. בצורה דומה ובהקשר אחר, פירש הרב היבטים שונים של מעמד קריאת תורה, או הלכות קריאת תורה, בציבור, וגם של חג השבועות בתור זמן מתן תורתנו. לדעתו, גם החג, וגם קריאת התורה בציבור בשני וחמישי ושבת ומועד וראש חודש, הם שחזור, הם חייבים להיות שחזור ממשי של מתן תורה בסיני. יש לחוות כלשונו של רש"י לתורה כאילו היום ניתנו. לאור הנחת יסוד זו, הוא פירש את ההסברים השונים שהגמרא במסכת מגילה נותנת לעובדה שהמספר המינימלי של עולים לתורה הוא שלושה. הגמרא במסכת מגילה דף כ"א עמוד ב' שואלת, הני שלושה כנגד מי? למה יש שלושה עולים? אמר רב אסי, כנגד תורה נביאים וכתובים. רב אמר, כנגד כהנים לוויים וישראלים. כדרך בית בריסק, המתחשבת בכל צד של מחלוקת הלכתית ומצדיקה אותה, או מחלוקת חצי הלכתית כפי שיש פה, הרב טען ששניהם צודקים. שלושת העולים מייצגים את כל התורה כולה שניתנה בסיני כדעת רב אסי, עוד יותר חשוב מבחינתנו, וגם את נציגיהם של כל חלקי העם היהודי שנכחו במשעת מתן תורה כדעת רבה. מכל הנעל עולה, עולה החובה לחזור ולחוות באופן אישי ובמלוא העוצמה את אירועי העבר כחלק מהקיום הרוחני רגשי של המצוות. ביסוד דברי הרב בשאלת התודעה ההיסטורית מונחת שיטתו בהגדרת הזמן בכלל. כפי שהראה פרופסור אליעזר גולדמן זכרונו לברכה במאמר שהוא פרסם באמונה בזמנים משתנים בשם תשובה וזמן בהגות הרב סולובייצ'יק, הרב גרס בהשפעתם של הוסרל ועוד יותר של שלר, שבנוסף לזמן הפיזיקלי חי אדם בתוך סוג אחר של זמן שהוא מהווה רצף ושעבורו העבר חי וקיים ונגיש ולפעמים הפיך. הרב התייחס לנושא בפעם הראשונה באיש הלכה בקשר לאופייה של התשובה, והוא חזר לנושא בקשר לתודעה היסטורית בשיעור הנקרא אבלות ישנה ואבלות חדשה, שהופיע באחד מהספרים החדשים האלה מבית תורת הרב בשם Out of the World, ספר שנערך על ידי דוד שץ, ג'ול וולסקי והרב זיגלר. כאן אני אצטט כמה משפטים בודדים, התרגומים הלא מוצלחים הם שלי, אבל אני מקווה שהם קצת מוצלחים, בכל זאת. הוא כותב ככה, אני בררתי לעצמי כמה משפטי מפתח. היהדות פיתחה תפיסת זיכרון מיוחדת במינה. הזיכרון איננו רק יכולתו של אדם לדעת מאורעות העבר, הזיכרון הוא חווייתי בטבעו. הזיכרון החווייתי איכשהו מוחק את הגבול בין העבר הרחוק לחוויות ההווה. הוא איננו נזכר בעבר אלא חווה את מה שהיה. הוא מחיה מאורעות שהאדם חשב אותם למתים וממזג אותם בהווה, או מעביר את ההווה אל תוך, את העבר אל תוך ההווה. היהדות המליצה על מה שהייתי מכנה, והוא קורא לזה Unitive Time Consciousness. אני ניסיתי לתרגם את זה כתודעת זמן אחידה מאחדת, אבל זה לא בדיוק זה. אחידה במובן שיש הידוק חישוקי החיבור של ההווה והעבר. כנראה שכשהספר הזה יתורגם לעברית, אז יוציאו מהדורה חדשה של אותה חוברת, למי שמכיר, יש חוברת שמסתובבת בישיבות ההסדר, מילים קשות במשנתו של הרב סולובייצ'יק. זה ב-15 שקל או משהו, כל אפיסטמולוגיה שאתם לא רוצים לדעת. ולסיכום, כמו כן, אין ארכיאולוגיה ביהדות. יש היסטוריה, אבל לא ארכיאולוגיה. ארכיאולוגיה מתייחסת למשהו רחוק, לעבר מת שאין לי חלק בו. בעצם קורא לארכיאולוגיה פתולוגיה. ככה. אז זה זוקטר, כן, שטיינדר.
היא מסקרנת אותי. אני מעוניין לדעת אודות מקורותיו, אבל ההיסטוריה עבורנו פירושה דבר חי, עבר משובץ בהווה והווה המצפה לעתיד. עד סוף סיטוט. כמו, תפיסת הזמן של הרב מבוססת על, בעיקר על, על משנתו של שלר. אולם תפיסתו גם עולה בקנה אחד עם מודלים שפותחו על ידי אנתרופולוגים כמו מרסיליאדה, ג'ונתן סי סמית' וארן גורביץ' ואחרים, הרואים בזמן ובמקום רצפים נגישים ומורגשים באופן אימננטי, וכפי שהעיר לי פרופסור קימלמן לפני, בסוף הבוקר, אין לי מושג אם הרב קרא אליאדה ולא יכולתי לברר אם זה אכן כך. בכל מקרה, הדמיון הרב בין במיוחד אליאדה לבין הרב בנושא הזה היא חשובה לאור נטייתו הברורה של הרב לסווג את המאורעות השונים של ההיסטוריה היהודית תחת אבות טיפוס שונים, במיוחד מהמקרא ומהתלמוד. מגמה זו, שהיא דומה למדי לשיבה הנצחית לאיטרנל רטור של אליאדה, מוצאת ביטוי בולט בפירוש הרב לחורבן בית המקדש ולצום תשעה באב. אליבא דידי, משמעות החורבן תמונה בזה שהוא מסמל ומגלם את ההופעה המזעזעת מבחינה דתית של הסתרת פני האלוקים, הסתר פנים. ואל תשכחו, הקוטב השני של העניין הזה במשנתו של הרב, מה שתופס מקום מרכזי בכל, בכל תיאור הרוחניות שלו, הוא לפני האלוקים. ושמחת לפני השם שבעת ימים, אין דבר יותר טוב, אין דבר יותר נשגב במשנתו של הרב במישור הדתי מאשר לעמוד לפני השם. כל אסון איפה שפקד את העם היהודי הוא פועל יוצא של חורבן הבית, וביטוי נוסף לאב טיפוס של הסתר פנים. כתוצאה מגישה אידיאליסטית זו, הרב טען בנחרצות שתשעה באב, היום שנקבע על פי המסורת לטבל על חורבן הבית, הוא היום היחיד המתאים להיזכר בימיו האפלים של עם ישראל ולטבל על שמקדשי שם שמיים החל מימות המכבים ועד ימינו. עמדה עקרונית זו היא אשר הביאה את הרב להתנגד לקביעת יום מיוחד לזכר חללי השואה. במשך השנים, במסגרת אמירת הקינות בתשעה באב ביום, הוא הביא רעי, מי שהיה שם ידע שהוא התחיל בשבע בבוקר והיה מסיים בחמש וחצי אחר הצהריים בלי הפסקה, הוא בייש את כולנו שהיינו בני 20 והרוסים לעוד לפני חצות. הוא הביא רעייה לשיטתו מדברי רבי קלונימוס ברב יהודה בקינתו על קדושי תתנו, קינה מפורסמת בשם ייתן רושימיים, ואני רק אצטט את השורות הרלוונטיות. סימונה על לבבכם מספד מר לקשרה, כי שקולה הריגתם להתאבל ולהתאפרה, כי שריפת בית אלוקינו העולם והבירה. ואז הוא אומר, וכי אין להוסיף מועד שבר ותברה, ואין להקדים זולתי לאחרה, תחכן היום לוויתי העוררה, והספדה ואלילה והבקיע בנפש מרה. זאת אומרת, אפילו הוא כבר מצא סימוכים מהמאה ה-11, האמת היא, הפיקינה נכתבה כנראה בתחילת המאה ה-12, לעובדה שתשעה באב הוא היום ולא אחר. בתשעה באב בכלל, הקדיש הרב הרבה מאמץ להמחיש את זוועות החורבן והבא בעקבותיו על ידי פירוש דרמטי של הקינות ושילובו של חומר משמשלים מהספרות הרבנית וגם ממקורות נוספים במסגרת הספריו. במאמר שהובא לאל על הוולות ישנה וחדשה הוא כותב, אני מצטט, אלמלא תודעת הזמן האחידה מאחדת, unit of time consciousness, תשעה באב היה מוסד מגוחך. אנחנו אומרים בקינות, בלילה, בליל זה יבקיון ויילילו בניי, ליל חרב מקדשי ונשרפו ארמוני. בליל זה כוונתי לילה לפני 1900 שנה. בליל זה כוונתו הלילה. כנראה אותו לילה לפני 1900 שנה איננו רחוק מאיתנו. הוא חי מציאות פועמת כמו רגע זה של ההווה, סוף ציטוט. זאת אומרת, הוא ביקש להשיג בתשעה באב חוויה דומה, זהה, אבל החומר הוא אחר, תוכן אחר, לזו שהתקיימה, הקיימת בליל הסדר, דהיינו המחשה אישית של אירועי היום ומעורבות והזדהות רגשית מוחלטת עם מה שהתרחש בעבר. כל מה שראינו עד כה הוא בגדר טיפוח תודעה היסטורית, אולם אין להסיק מכאן
שכתבי הרב מתאפיינים באותה חוסר אכפתיות להיסטוריה שאפיינה על חכמי ישראל בעבר, כפי שטען פרופסור יוסף חיים ירושלמי בספרו זכור. אין הדבר כן. הרב עצמו רמז בקטע שהבאנו לאל, שההיסטוריה סקרנה אותו כגורם חי ומעצב, ושניתן לגייס אותה כדי לפרש את ההלכה ולטפח את החוויה הדתית. הערה אפיסטמולוגית, אם כן, אוקיי, נעזוב, אפיסטמולוגיה. דוגמה מהסוג הזה אפשר למצוא בסיפור חנוכה. כידוע, בניגוד לתלמוד המסתפק בסיפור נסח פח השמן, הרמב״ם הקדים לחנוכה סיכום היסטורי. מהעובדה שטרח הרמב״ם לרשום את תיאור המאורעות ההיסטוריים של חג החנוכה, הסיק הרב, וכאן אני מצטט את הסיכום של, הוזכר לפני כן הרב טרופר, של הרב מיכל שורקין, שישב יותר, שצבר יותר שעות רב מכמעט כל אדם אחר, ואני מצטט מספרו האחרון, הררי קדם, בספרו הררי קדם, דיקר מצוות הדלקת חנוכה, הדלקת נרות חנוכה, הוא לפרסם את הנס, ועל ידי פרסום הנס אנו מקיימים מצוות הלל וההודעה, וצריך לידע, לידע את עצמו של הנס, עוצמו של הנס, כדי לקיים בו פרסומי ניסה, ועל מה אנו מודים ומעלים לשם. ועל כן, סיפור הנס הוא גם מדיני חנוכה. אולם הרב לא הסתפק בדבריו של הרמב״ם. בשיעור שהקדיש לתפילת על הניסים הנכללת בתפילת העמידה בחנוכה ובברכת המזון והכוללת תנצית סיפור המועד בלי להזכיר את נס פך השמן דווקא, הרב תיאר בריחות את הסיבות ההיסטוריות והתרבותיות שהביאו לגזרות אנטיוכוס הרביעי ולפרוץ המרד. ראויה לציון היא הצורה המדויקת שבה הוא סרטט את קווי האופי של ההלניזם, ובמיוחד מגמתה השתלטנית שעמד מאחורי תוכניותיהם של המתייוונים מקרב היהודים וגם של אנטיוכוס עצמו. במילים אחרות, הרב ראה מקום לשילוב ידע היסטורי טהור במסגרת טיפוח התודעה ההיסטורית שקיום מצוות החג מחייב. אין הרבה זמן, אז אני רוצה רק, יש נקודה אחת שמאוד חשובה לציין. בהמשך לאותה דרשה, הבליט הרב את העובדה שרדיפות אנטיוכוס הציבו בפני היהדות אתגר חסר תקדים, היינו רדיפות דת נגד היהדות. גזרות אנטיוכוס אילצו את חכמי ישראל לגבש תגובה הולמת למצב שבו נדרשו היהודים לבחור בין הפרת מצוות התורה ומוות. הלכות מנחות למקרה כזה הוא טען, וזוהי דעתם של כל החוקרים היום גם, אז היו חסרות בספרי ההלכה. על כן, חכמי הדור החלו בתהליך גיבוש הנורמות של קידוש השם. מגמתו של הרב, מטרתו המוצרת של הרב באותה שעה, הייתה להוכיח את יכולתה של היהדות להתמודד עם כל מצב שיווצר בחיים, אפילו מצבים שלא סיירו מבותינו. אנחנו רואים שלמרות התנגדותו הנחרצת להיסטוריזציה של ההלכה בגדר רדוקציו, הרב היה מוכן להודות שנסיבות היסטוריות חדשות מאתגרות את חכמי המסורת, למצוא פתרונות בתוך המערכת ההלכתית עצמה. להפך, הוא דגל בגאון במה שהוא כינה האנימה מן ה-14, ואני מצטט, זאת התורה תהיה מתאימה לכל זמן ולכל מקום. סוף ציטוט. בשיעוריו לתשעה באב, ישנן דוגמאות למחביר של גיוס ידע היסטורי. במסגרת הקינות השונות הוא נהג לתאר את הנסיבות ההיסטוריות העומדות מאחורי האירועים. נחזור למשל למי ייתן בראשי מים ולמסע הצלב הראשון. הרב ניצל את ההזדמנות להסביר את משמעות האסון הכבד שפקד את יהודי חבל הריינוס בתתנו. הוא תיאר את תפארת המרכז התורני באריה מגנצה ואשפירה ובאומייזה. כך השומעים קלטו את משמעות מסע הצלב עבור יהודי אשכנז ורכשו רקע היסטורי לחיי הראשונים שביום יום היו לחם חוקם. בדומה לכך, ושוב בקשר לאשכנז בימי הביניים, הרב הקדיש תשומת לב מיוחדת לקינה שלי שרופה באש, שחיברה הרב מאיר מרוטנברג בעקבות שריפת התלמוד ב-1242, אירוע שלא היה עד ראייה. בדרמטיות תיאר הרב את המעמד ושילב אותו בקונטקסט של האיבה המתמדת שרחשה הכנסייה הקתולית ליהדות. שנה אחרי שנה הוא הבליט את קריאתו הכואבת של מערם. עד אנה דינתי שוכנה ברוב השקט, ופני פרחי הלוכל וחרולייך. תשב ברוב גאווה לשפוט בני אל בכל המשפטים ותביא בכלילייך. עוד תגזרי לשרוב תלת אש וחוקים, ולכן אשרי שישלם לך גמולייך.
כאבם של דורות רבים של יהודים מתבטא כאן, אומר הרב, וחבל שהמערם לא זכה לראות את הצרות הפוקדות את הכנסייה, זה קשור יותר למושב מחר, שהוא עצמו ראה בתוך, בהן תשובה שהשמיימית הולמת לתחינתו של המערם. Okay. דרך תיאור המקרים ההיסטוריים השונים, העולים במסגרת הקינות, עירב הרב את התלמידים בדברי הקינות גם רגשית וגם אינטלקטואלית. כתוצאה, התלמידים למדו פרקים בתולדות עם ישראל, הם חוו והזדהו עם אותה היסטוריה, ומתוך אותה הזדהות, וכאן אנחנו מגיעים לשורה התחתונה, הפכה אמירת הקינות למעשה בעל תוכן רגשי ורוחני, ולא מעשה מכני, או מעשה קוף פעלמה, כפי שפעם קינה את זה, כפי שקורה ברוב קהילות ישראל. נמצאנו למדים בנוסף שהמודעות לרצף ההיסטורי של היהודי התייחסה לא רק לעבר המקראי והתלמודי, אלא לכל חוליה וחוליה בשלשלת המסורת וההיסטוריה היהודית. מעידך כיסא, ובזה אני מסיים. ואולי כיאה לשיטה הבריסקאית האמונה על המיון וסיווג הכללים, רמז הרב לפעמים שכל אלו החוליות מתאחדות למגמות שחוזרות על עצמן בגדר מעשה אבות סימן לבנים. נסתפק כאן בשתי דוגמאות קצרות. יותר מפעם אחת הזדקק הרב לשורשיה של האנטישמיות ולמקומו של היהודי בגולה. במסגרת שיעור על פרשת שמות, הציע הרב שהעולם הנוכרי תמיד רואה ביהודי חדש מקרוב בא. הוא ביסס את זה לפסוק, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, הם תמיד בגדר באים מצרימה. נגזר על היהודי למרות מאמציו להשתלב, להישאר מחוץ לקונסנזוס הכללי. מה שקרה במצרים, הוא אמר, היה נכון שוב ושוב בתולדות ישראל. להוכחת טענתו, הוא הרחיב את הדיבור על יהודי גרמניה במאה ה-19 וה-20 ועל יהודי ארצות הברית מאז הגיור בשנות ה-30. אין לנו שמץ של מושג מה שהוא היה אומר על ההשתלבות המוחלטת של יהודי ארצות הברית בשנות ה-80 וה-90. בקינות השונות לתשעה באב מתוארים, וזאת הדוגמה השנייה והאחרונה, בקינות השונות של תשעה באב מתוארים כל מיני סיפורי זוועה שעברו על יהודי ארץ ישראל במהלך החורבנות השונים. במקרה אחד מתואר איך שקשרו הרומאים יהודי בזנבותיהם של שני סוסים והריצו אותם. כתוצאה פורק היהודי לחלקים. בהקשר זה, הרב היה מספר על בן דודו, נדמה לי ששמו היה רב שלמה גליקסמן, השם ייקום דמו, ראש ישיבה בוורשה, שנרצח על ידי הגרמנים באותה צורה בשנת 1942. רק שבמקום סוסים, הנאצים השתמשו בג'יפים. המסר הכללי הוא ברור וחוזר על עצמו בכל השירים האלה, פלוס השונש, פלוס הרס לממשוז. אם כן, נראה שאף על פי שאין להיסטוריה כניסה לפסיקה ההלכתית עצמה במשנתו של הרב סולובייצ'יק, יש לה ולתודעתה יותר מדריסת רגל בקיומה. זאת ועוד, לפי המשתמע כאן בנקודה האחרונה, להיסטוריה עצמה ישנן הלכות. הלכות שהן לא פחות נצחיות משור שנגח את הפרה. תודה רבה. תודה רבה. אולי שאלה אחת שאנחנו חייבים לפרופסור קפלן מה... יש תשובה של הרב סולובייצ'יק למילטון קונגרס על בית כנסת באוניברסיטת קורנל. היה שם מין בית כנסת, או לא בית כנסת, מין מקום להתכנסות תפילה עם ויטראז' עם דמויות נוצריות, והוא התנגד לכך, והוא אמר שהרבנים התלמודיים היו ליברליים לגבי תמונות כאלה, אבל בימי הביניים הרבנים החמירו יותר בגלל השפעת הנצרות. ייצוגים שהם לא תמונות, שהם לא ממש תמונות של עבודה זרה, שהן אסורות, בתקופה היסטורית מסוימת הם היו בעלי משמעות אחרת מאשר בתקופה אחרת, כך שיש לנו פה השפעה היסטורית על ההלכה. אז
הייתי אומר ככה, לא ברור לי, לא ברור לי, צריך באמת לבדוק בצורה עקבית, קודם כל את המתחים שנוצרים בין הפסיקה, במידה שהיא קיימת בידינו, של הרב סולובייצ'יק בפועל, לבין הצהרותיו הפוגרומטיות. זה דבר ראשון. ברור שהשילוב של היסטוריה, מה שאני תיארתי, גם מעורר כל מיני מתחים שצריך גם למפות אותם. אבל זאת ועוד, תשמע, לא צריך את הרב סולובייצ'יק לומר שמעוף משתנה, אז הפסק משתנה. זאת אומרת, השאלה באיזו מידה אתה מפנים ועושה נוקד גישה קלאסיסטית, שלפיה בעצם במידה מסוימת תמורות בנסיבות הזמן גם הם חלק מהמערכת. אני יודע שזה נשמע סופיסטי למדי, ואכן זה ככה, אבל האמת היא צריך עיון.